חזק וברוך, חזק וברוך לרב רב ציון. הרב שמעון, השבוע נסעתי כמה שעות למסור שיעור באילת, באילת הרחוקה. ותדע לך שגם שם שומעים אותנו, וגם שם ברוך השם, הזכויות שלכם. יש שם, באמת יש שם משפחת אסולין, אתה בטח לא מכיר. הוא אומר שהוא מגיע לירושלים, הוא בא לכותל ובא למוסיוף לראות. ו... בסדר גמור, תודה רבה. ובאמת, אני אומר על מה שהגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא שתל צדיקים בכל דור ודור, אנשים אוהבי תורה, וראיתי את זה בהרבה ערים בארץ, מהצפון ועד הדרום. הקדוש ברוך הוא שתל את הקם האלה שהם אוהבי תורה ו... מכבדים, וחשוב להם עוד שיעור ועוד שיעור, ותבוא גם לפה ותבוא לשם, ולוקחים אותך וסוחבים אותך. ראיתי את זה בכמה מקומות יש, ובאמת, ואין להם שום משרה תורנית ושום לא רבנים, נטו אנשים אוהבי תורה. היינו שם בסיור גם בתלמוד תורה, זה בית ספר, אורח חיים, זה לא יאומן. אנשים, היינו בזמן שהוציאו ההורים את הילדים מהבית הספר, האימהות חילוניות גמורות, מכנסיים והרבה יותר גרוע מזה, והילד יש לו כתר על הראש, כתוב סיימתי חומש בראשית. ראיתי את זה במו עיניי. המנהל אספו את התלמידים, מי אני מה אני, אבל לא משנה, וקצת דברי תורה לכיתות הגבוהות. אומר לי, אתה רואה את הילד ההוא? אני אומר לו, כן. אומר לי, זה אמא שלו שמרה שבת לראשונה, שבת האחרונה היא שמרה שבת. אה? כן, בטח, זה וזה גורם, זה לא יאומן. זה, ודאי, להוציא יקר מזולל, להוציא יקר מזולל. השם ישמור אותה, ואני מחלק שוב, אני אומר, לכל אלה שעומדים פה מאחורי הקלעים, סלמן הצדיק ופה רב שמעון, השם ישמור אותם, אני מקנה בזכויות שיש להם, הרב חגולי שמאחורי המסך עומד, וזה לא יאומן, זה לא יאומן, הזכויות שיש לכם. חברים, אני רוצה היום לדבר, הנושא שלנו, כשרות בדץ אשכנזי לספרדים. האם אנחנו הספרדים יכולים לאכול את הכשרויות של אחינו האשכנזים? במוצרי גלם אני לא מדבר, ברור ופשוט שאפשר ואף אחד לא חולק, ויש כשרויות כמו בדת צדה חרדית שהם מצוינים לאלה ולאלה. כל מה שאנחנו באים לדבר זה לגבי כשרות בשר, מה קורה עם הבשר. לגבי העופות אין חילוק בין ספרדים לאשכנזים בעופות. התביישתי פעם שראיתי אברך שמבקש עוף חלק. אין כזה דבר, זה לא שייך בכלל, אין שום הבדלים, כן, בלי שערות. העופות, כל בדץ אפשר, בין ספרדי בין אשכנזי. בדצים מוכרים, ואני אומר את זה, תיזהרו, יש כל מיני בדצים לאחרונה שקמים, תבדקו. אבל בגדול כל בדץ מוכר, כמו אתרה, כמו הרב מחפול, כמו שארית ישראל, קהילות, ותודה רבה, תודה רבה. ועדה חרדית בוודאי שאפשר לקנות. מה קורה... כן, כן, בטח. אתרה בעופות מצוין. מה קורה לגבי בקר? האם גם את מה שאחינו אשכנזים... למה, מה? בגלל שאשכנזים לא נאכל בדת של הבקר, הבקר שלהם? אז אני רוצה טיפ-טיפה, מי ששומע אותנו, אולי כדי להבין. אנחנו יודעים שבבהמה ובעופות יש מושג שנקרא טרפות. מרן השולחן ערוך הקדיש לזה סימנים שלמים ביורי דעה. בגבי בהמה, כותב לנו מרן, יש לבדוק את הריאה של הבהמה לאחר השחיטה. היות ומצוי שם, מיעוט המצוי, שהריאה נקובה. ברגע שהריאה נקובה, הבהמה טרפה. הרבה פעמים פותחים את הבהמה, מעבירים את היד ומרגישים סרחות. מה זה סרחות? כמו חוטים שנמשכים מהריאה מצד לצד. לדעת מרן השולחן ערוך,
ברגע שמצאתי סרחות בריאה של הבהמה, אין סרחה ללא חור, זאת אומרת שהריאה הייתה נקובה, יש שם חור, וכתוצאה מכך נולדה סרחה, ולכן לדעת מרן אל תיגע בבהמה הזאת. אוטומט בבדצים מורידים את זה ליין כשר. זה כשר, זה כשר. למה, איך זה כשר? היות ולוקחים את הריאה ובמשמוש ממאחים אותם, מדבקים אותה לריאה, ועם הקנה של הבהמה מנפחים, ואם אכן זה מתנפח אז אין חור, ואם אין חור אז עשינו פה תיקון פנצ'ר וזה בסדר, הבהמה כשרה. אחרי שהיא מתה, נשמה, מה אתה רוצה שהיא מתה? שמשמור אותך, צדיק. אז לא, אז זה לא שיש לה חור, יש לה, אם ראינו חור, אז ברור שלא, אבל פה יש רק את החוט הזה, את השרחה. אז מה עושים? מותחים, תולשים את השרחה, מדבקים אותו לריאה ומנפחים, ואם זה ככה זה בסדר לדעת, זה קשר, אבל זה לא חלק. חלק זה אומר שאני מעביר את היד על הריאה ואין שום דבר, היא חלק, איך זה נקרא? חלק רצפה, ללא שום דבר. הרשב"א, אחד מהראשונים, אני אקריא לכם את הלשון שלו, הוא כותב ככה: אחד מן הדברים שצריכים להתרחק ממנו הרבה, ואנו גוערנו הרבה במי שעושה כן, שמה? מה הוא עושה? הוא ממאך את הסרחות, ואם יעשה אחד בינינו אחר התראה נסלק אותו. למה? הוא כותב, היות בזה ספק טרף. הרשבץ, רבי שמעון בן צמח, כותב, מי שממאך סרחות כאילו מאכיל טרפות. עד כדי כך לנו בני ספרד, אם זה לא חלק, זה אומר שזה טרף. עד כדי כך, מרן השולחן ערוך פוסק, כל מקום שאסרו סרחת הריאה, אין הפרש אם הסרחה היא דקה כמו חוט השערה, בין שהיא עבה, ולא כאותם שממאכים ביד. ואם נתמאך, תולים להקל. הנוהגים כך, ואחינו האשכנזים מקילים בזה, כאילו מאכיל טרפות לישראל. מרן השולחן ערוך בסכין החריפה נגד המיעוך של הסרחות. למה אחינו האשכנזים מקילים? כותב הרמה, שמה בלמתת סעיף י' ג', בני אשכנז הולכים, ככה הוא כותב, ויש מתירין למשמש בסרחה ולמאך. ואומרים שהסרחה הזאת סתם איזה ריר, ואם זה מתנתק וממאחים ומנפחים וזה בסדר, יש להם על מה שיסמוכו. זה אחינו האשכנזים. אני אדבר על זה, מצאת ספרדיה שהתחתנה עם אשכנזי? אין הרבה, אבל מצוי. רק רגע, אני אגיע לספרדיה הזאת. חברים, לנו בני ספרד חלק חייב להיות כפשוטו. אחרי, לכתחילה, הרב עובדיה עליו השלום חיזק את הנושא הזה, אני מדבר איתכם לפני 40-50 שנה, שהוא ראה שאחינו אשכנזים קצת מקילים בזה, והרבה ספרדים אוכלים, וגם בכשרות בדת עדה חרדית, לפני עשרות שנים היו מקילים בזה, מודים שהם היו מקילים בזה. יש ספר לחם וסמלה, אחינו אשכנזים, על השולחן ערוך. הוא כותב, עד שלושה סרחות קטנות זה עדיין נקרא חלק. ואחינו אשכנזים הקלו כפי דעתו. אנחנו הספרדים אסור לנו. מה קורה בימינו אנו? האם אני ספרדי רוצה לאכול צ'ולנט בליל שישי, צ'ונט? אני שואל, מה הכשרות? אומרים לי, הכשרות בדת עדה חרדית. בסדר, קטניות, הכל טוב ויפה, אבל מה קורה לגבי הדין הזה של הבשר? בשר בדץ של הרב רובין, לאחר שדיברתי איתו מספר פעמים ושוחחנו עם שוחטים ספרדים מטעמו, חלק כפשוטו. בדץ הרב רובין חלק כפשוטו ואין לנו שום בעיה ספרדים. הרב לנדו יש לו שני ליינים, יש לו ליין חלק, וזה באמת חלק ואפשר לסמוך, יש לו גלט. גלט ביידיש זה חלק. ספרדים לא מבינים יידיש. אם לא כתוב על זה חלק של הרב לנדו, אל תיגע.
אם כתוב גלת, סליחה, אם כתוב חלק, תיגע, כן, כמו שאמרנו, אבל גלת לא. גלת זה לאחינו בני אשכנז. בדץ קהילות, אמרנו בעופות הם מצוינים. מה קורה בבקר? סיפר לי תלמיד חכם חשוב, שהוא היה שם בדיר אל אסד, בשחיטה של קהילות, זה היה כמעט לפני שנה, ערב פסח, שחטו כבשים. והוא אומר, חלק, חלק כפשוטו בבדץ קהילות, בבקר שלהם, והוא חידד את זה יותר, והוא אומר לי, תקשיב, הרבה מהכבשים לשיטתם לא היה חלק, ולקחו את זה, בדץ ספרדי לקח את זה. לא אגיד לכם את השם שלהם. בדץ ספרדי לקח את מה שקהילות הורידו. פעם הרב מחפוד אמר לי, מה שהרב רובין מוריד, אני הייתי מתיר. עד כדי כך. הרב, בכל אופן, בדץ התרה מן הסתם הם מקפידים, הרב מחפוד מן הסתם. מה קורה לגבי עדה החרדית? הם כותבים שהבשר חלק לדעת הספרדים. האם זה נכון או לא? אתה מהעניינים, אתה שם. אני אגיד לכם את האמת. יש לנו סטיגמה על אחינו אשכנזים, על הבד"ץ עדה החרדית, בגלל, בזכות, לא בגלל, הרב עובדיה עליו השלום. כיום הם מעידים לנו שהכל חלק, עד אחד נאמן ביסורין. אנחנו סומכים עליהם במוצרי גלם, סומכים עליהם במוצרים שאנחנו כולנו, עדה חרדית, אוכלים בעצימת עיניים. אז אני חושב שגם, רגע, אני אגיע, גם בבקר. דיברתי עם מספר אנשים. אחד מהם זה הרב בורנשטיין. דיברתי עם אחד בשם הרב מרדכי הכהן, הוא ראש מוסדות תורה וחסד, שהוא היה באנשים שהיו במפעלים. טוענים שכיום הם השתנו העדה החרדית, וזה בשר חלק כפשוטו. כבודו, הביא לי מכתב מהרב שלמה משה אמר, שהוא מעיד, נכון, הוא דיבר על, הוא לא כותב את זה במכתב, את ה-well done של העדה החרדית, יש כאלה רצו לחלק, אם זה העדה החרדית, well done זה סוג של ספק. אז אפשר. הרב שלמה משה אמר, מעמיד משגיח מטעמו שם, ש... והוא טוען שזה חלק ואפשר לאכול. הרב, שמו כאן עכשיו. כן. קוגלין לבורקס, יש בורקס בשר. נכון. מטבח ישיבה בהשגחת הבד"ץ העדה החרדית. הרב שמעון, תקל. תעזוב, תקל. אני רוצה היום לומר לכם, לעניות דעתי, אדם ששואל, האם אפשר לאחר בדיקות, והיום דיברתי עם יהודי, יש לו ערוץ שנקרא נתיבים לכשרות, הוא מתעסק המון, הוא עצמו מהעדה החרדית. התקשרתי אליו היום בשמונה בבוקר, שהחלטתי לדבר על הנושא הזה. אמרתי לו, צדיק, אפשר או אי אפשר? אומר לי הרב פנחסי, אתם חיים בסטיגמות ישנות, הם שינו את זה, ואפשר לסמוך על בדץ, בקר, עדה החרדית. והוא אומר לי, בוא אני אסביר לך גם למה. הרב מחפוד, השם ישמור אותו, והרב מוצפי, השם ישמור אותו, ועוד כל הבדצים הספרדים. כמה אחוזי חלק יוצא להם? לפחות 50-60 אחוז חלק מתוך הפרות, זה המון. עדה חרדית יוצא להם 20-30 אחוז חלק. הוא אומר לי, אם היינו מקילים בסרחות, בוא תגיד לי איך האחוזים כל כך נמוכים. מה שלא יוצא חלק, הם מורידים את זה לליין של כשר של הרבנות. ואני מאמין לו. לכן אני אומר, בפרט, תלמידי ישיבות, אנשים מקבלים הרבה פעמים בשר, אנשים שנמצאים עם ה... לא עלינו בבתי חולים, מקבלים מנות בשר מכל מיני ארגוני חסד, השם ישמור אותם. הבשר בקר עדה חרדית. תחשבו רגע, על אותו אחד שנמצא עם החולה, לא יום, לא יומיים, לא שבוע לפעמים, הוא נמצא, וזה מה שהוא אוכל. מה, הוא ירד לקפיטריה כל יום, שלוש פעמים ביום, ישלם 50-60 שקל על כלום? אפשר לאכול באחריות. כן, אפשר לאכול. לא צריך לחשוש. אם עכשיו אני מגיע לסופר, ויש לי אופציה, או הרב רובין,
או עדה חרדית, או הרב מחפוד, תיקח עדה חרדית, לא הייתי אומר ראשון, תתחיל עם הרב רובין, אין לך, זה עולה יקר, תיקח הרב מחפוד, תיקח אתרה וכו'. אבל אם אין, נגמר, יש לי רק עדה חרדית, אין שום בעיה ולא צריך לפחד. אני יודע שהראשון לציון, השם ישמור אותו, לפני כשנתיים, שלוש שנים, הוא פרסם שהוא לא לאכול מהשחיטה שלהם, הוא אומר, זה הכי פחות טוב לספרדים. שאלתי, נו אז, שאלתי את אותו אחד מהעדה החרדית. הוא אומר לי, תקשיב, הרב לא הגיע אבל לבדוק את זה, הוא לא הגיע למשחטה, הוא לא שלח אפילו אף אחד. הוא אומר, למה? כנראה זה משמעות יותר, ולכן לעניות דעתי, מי שרוצה להקל בדבר הזה בהחלט, בפרט אדם שנתקע נקרא לזה, אדם שזה מה שיש לו, אדם שקיבל, אין שום בעיה והוא יכול לאכול. אדם שעושה אירוע באולם, כמו שכבודו, ויש שם העדה החרדית בקר, סליחה, יכול לסמוך. בפרט אמרנו, יש חברה שנקרא וולדן, הרב עמר מעמיד משגיח מטעמו שם, ונאמנים עלינו דברי חכמים, ואפשר להשתמש ולא צריך לחשוש. כן. כן. חשב על המינוס בבנק, נו, אז מה השאלה? מה זה קשור לעדה החרדית? יכול לחשוב על המינוס גם ההוא מ... תראה, אין לנו שליטה על מחשבות של בני אדם, אין לנו שליטה על הדברים הללו, ולעניות דעתי גם מחשבה, נו, ואז מה? הוא שחט וחשב על... תחשוב לרגע, הוא שוחט כל היום, מה אתה רוצה שהוא יחשוב? על הפרה? מה הוא יעשה? אפשר. ודאי, בוודאי. אפשר, בדצים מוכרים, בדצים עם אבא ואמא, כמו שאומרים, אפשר להקל בזה ולא צריך לחשוש. גם לפי הרב עובדיה, בפרט שיש לנו ספק ספקה, שמי אמר שזה בכלל היה עם בעיה, אם תרצה לומר שזה היה בעיה, אולי היה לך כדעת הרמה, ולכן... מי שעושה את הבלגן זה הרבה כאלה שיש להם אינטרס, כן. זה היה בזמנו, כן. זה מה שהרב אמר עשה, זה רק בשנה האחרונה, והוא דיבר לפני זה, הרב יצחק יוסף. כך אני אשב את הדברים. טוב. איך? יין תמיד של עדה חרדית, מה שאני ממליץ לשואלים אותי, שיש שם גם בדת ספרדי, כמו מחפוד, כמו בית יוסף, כדי שנדע שאכן אחוזי יין גבוהים. העדה החרדית לומדים פשט אחר בדעת מרן ברוב, הם סוברים רוב אפילו 51%, זה כבר מספיק. לכן, אדם שקיבל, אני אומר לו, תוסיף שליש יין. יש לך יין בבית, יין יבש, תוסיף שליש, ואז ממילא זה רוב יין. כן. על זה אני מדבר. נכון. אני אגיד לך, הם לומדים פשט אחר בבית יוסף. הם צודקים, גם לשיטת הבית יוסף, אבל לשיטתם. ולכן, לא. לא. התשובה היא לא. אבל יין יבש אין לנו שום בעיה. יין יבש אשכנזי, אין בעיה. אין בעיה. אני מדבר במיץ ענבים. זה מה שרבי שמעון דיבר על המיץ ענבים. מיץ ענבים. יש לי בעיה אחרת, ואני לא יודע עדיין איך לפתור את זה, זה לא התפקיד שלי, זה התפקיד של הרבנים הראשיים. יש שמועות על כל מיני שוחטים, שמטעם הרבנות הראשית שוחטים חלק, והבעיות של קדושה, פעם רמזנו לזה פה בשיעור, הם נוסעים מחוץ לבית ל4-5 חודשים לשחוט, ואנחנו בני אדם ולא מלאכים, ופה יש לי בעיה של קדושה קצת, אני לא יודע, אני מאמין שפותרים את זה ברבנות הראשית, השם יעזור לנו. טוב.
כן. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים פרשת ויצא. מי שקורא ולומד את הפרשה ומעיין בדברי האחרונים על הפרשה, רואה שאנחנו במו פינו יכולים, בפה שלנו יכולים לגזור על עצמנו דברים טובים, וחלילה יכולים בגלל הוצאה מילים מהפה לגרום לעצמנו צרות. בפרשת השבוע לבן רודף אחרי יעקב, מאשים אותו בגניבת האלוהים שלו ואומר לו, למה גנבת את אלוהי? יעקב בטוח שחמיב, לבן רודף אותו חינם ואומר לו, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. מוריי ורבותיי, אומר רש"י, מאותה כללה מתה רחל בדרך. לא עבר הרבה זמן ורחל מתה. למה? כי יעקב אבינו פתח את פי ואמר לא יחיה. אומרת הגמרא במסכת מועד קטן, אמר רבי יוחנן, מניין שברית קרותה לשפתיים? שימו לב מה עונה הגמרא. ויומר אברהם מנעריו, שבו לכם פה עם החמור ואני והנער נלחד כה ונשובה. רואים מדברי הגמרא שגם אם אתה פותח את הפה לטובה, תפתח את הפה, יהיה. עוד מעט נראה את זה מדברי הזוהר הקדוש. ברגע שאדם חלילה יש לו בעיות, אם הוא יגיד אכלתי אותה, על הפנים, מה המצב, כל מיני סלנג שאנשים אומרים, יהיה על הפנים, יהיה כמו שאמרת. ברגע שתגיד לעצמך, יהיה טוב, אני אצא מזה. אתמול דיברתי על זה בשיעור אצלנו במבשרת. אישה מבוגרת יוצאת, לא עלינו, בעלה נפטר לפני פחות משנה. היא אומרת, כל הזמן שואלים אותה, מה שלומך? אני מרוסקת. אל תגידי את זה, אני מרוסקת. תגידי בעזרת השם אני אתגבר. את תתגברי. תגידי מרוסקת, חס ושלום. בר מינן, בר מינן. אנשים, אתה רואה אותם, אומרים, לא הולך לי היום, לא הולך לי. לא, הולך, הולך, ילך היום, יהיה יותר טוב. יצאנו מהבית הספר באילת, איזה גברת, מי אני, מה אני, ביקשה שנברך אותה לשידוך. נערה, לא יודע, נראית בת 30 פלוס, שידוך. אמרת לי, הרב, אתה מברך אותי, אבל נראה לי שאני אשאר רווקה. זה גרם לה, זה שהיא תישאר רווקה. אדם יאמר בפה, בעזרת השם, אני אתחתן, היא אתחתן. תוציא מהפה דברים טובים. תגיד, לא הולך לי. לא, לא, אין, על הפנים, על הפנים, על הפנים. מה שאתה מוצא מהפה, אומר דוד המלך, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. בפרשת השבוע רחל אומרת ליעקב, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. אני מתה, מתה, והיא בצאת נפשה כי מתה. אני מתה עליו. על הילד שלה, היא מתה עליו. למה? למה לדבר ככה? למה לדבר כך? סיפר לי אברך שחמותו כל הזמן אומרת על הילד, משוגע עליו, אני משוגעת עליו, אני משוגעת עליו. ילד משגע. הוא אומר, בלילה הוא משגע אותנו. עד שהוא החליט להגיד לה, תקשיבי, אל תגידי את המילה הזאת, משגע. תגידי ילד טוב, לא רוצה לשמוע את זה. הוא אומר, אני מאמין לו, הוא אומר, אתה לא מאמין, פלאים, אנחנו ישנים בלילה. היה משגע אותם. ידוע שהשטן, אדם פותח פה לשטן. כתוב שאסור לפתוח פה לשטן. אנחנו חושבים שהשטן זה רק בראש השנה, בשופר, לא. השטן נמצא איתנו 24/7, צמוד אלינו. צמוד אלינו 24/7. תגידו, יגיד אמן. פרסמנו לפני מספר שנים באלון, זה סיפור שהתפרסם, וצילמנו את המצבה בבית העלמין סגולה לפני 100 שנים. אותו בן אדם, בריא, בריא, אין לו שום בעיות.
לאחר שאישרו את כל הקרקע של בית העלמין סגולה בפתח תקווה, הוא אמר, אני איזה יופי, אני לא אתנגד להיות ראשון. מוריי ורבותיי, לא עברו 10 ימים, והוא נקבע ראשון. זה כתוב על המצבה שלו, פועי נון, לא אקריא לכם את הנוסח, נטמן אדם שפתח פיו לרעה. בשביל מה? תדבר חיובי. שלחה אלינו שכתבנו באותו שבוע את, את הסיפור הזה של המצבה, שלחה אלינו לאלון פניני עין חמד מישהי שמספרת, אמא שלה הייתה אומרת השכם והערב שהיא מתה על ילדים, היא מתה לגדל ילדים, כבר אין לה, ילדים שלה כולם נשואים, אבל היא מתה לגדל ילדים, וחבל שהיא לא יכולה לגדל ילדים, וכל היום זה מה שהייתה אומרת, אני אוהבת ילדים ורוצה אותם. מורי ורבותיי, שלחה לנו אחת הבנות שלה, שלא עלינו, הבת שלה וחתנה נהרגו בתאונת דרכים, השאירו 3 ילדים, ומי שגידלה אותם זה חמותה. האמא גידלה אותם, כן, מתה לגדל ילדים, תגדלי את הילדים. השם ישמור. מה זה ברית קרוטה לשפתיים? אנחנו צריכים לומר בבית. לפעמים הגברת מתוך לחץ, לא, לא, לא. בפרשת השבוע יעקב לוקח אבנים וישם מרעשותיו. למה? למה הוא פוחד שיקרה משהו לראש שלו? מה? למה? לרגליים אולי? למה לראש? אז אומרים שהוא עשה השתדלות. ראיתי פשט אדיר, אמיתי. אליפז רדף אחריו להרוג אותו. עשיו רוצה להרוג אותו, שולח את אליפז, הבן שלו. אליפז רואה את יעקב ואומר לו, בשליחות אבא אני צריך להרוג אותך. אומר לו, למדנו, אני בר מינן, חשוב כמת. בבקשה, קח את כל הכסף שלי. אומר לו, לא. אליפז אומר לו, אבא ביקש לראות את הראש שלך בידיים שלי. כמו דאש. אמר לו, תחתוך לו את הראש ותביא הביתה. אמר לו יעקב, תגיד לו שחתכת לי את הראש, ובדרך הגיע אריה, פעם היו נעריות, זרקת לאריה את הראש. אמר לו, בסדר. לקח את הכסף והלך לאליפז. יעקב אבינו מתחיל לחשוב, רגע, פתחתי פה לרעה על הראש. וישם אבנים מרעשותיו, הוא שם אבנים מסביב לראש. למה? פתחתי פה לרעה שהראש בר מינה נחרט. מוריי ורבותיי, יעקב אבינו רואה את קטון את יוסף. מה הוא אומר? חיה רעה חלטו. מה הוא גרם במילים הללו? אשת פוטיפר. ויצאו 10 טיפות. ממי? מיוסף. אומרים המקובלים רבנו הארי, 10 הרוגי מלכות. שהוא אמר חיה רעה חלטו. כן, חיה רעה, 10 הרוגי מלכות יצאו מזה, בר מינן, הרגו אותם. אומר הזוהר הקדוש, ובשעתה דלית גרמיה וברנש. בשעה שבן אדם מקלל את עצמו, והרבה פעמים אדם מקלל את עצמו, שימו לב ללשון של הזוהר, האי ממנה, הממונה, ושבין אחרנין דממן תחתוי, נטלינה אי מילה ואמרי אמן. אמרת, אני נראה לי לא התחתן, אמן. כמה השיר... זה עולה ללמעלה, סגור, זהו. אמרת, נראה לי הילד הזה לא יצא ממנו כלום. אתה עצבני וצועק על הילד, לא יצא ממך כלום. לא יצא ממנו. אתה רשע, חלילה וחס. תדעו לכם המילים לחשוב גם בזמן כעס, כן, בזמן כעס. תגיד מילים טובות, תגיד דברים טובים. אומר הזוהר הקדוש על כל דיבור, מלאך שואל מתי זה, אתם יודעים מתי זה? מתי זה יתקיים? כל דיבור ודיבור, תגיד דברים טובים, מתי יתקיים? על כורחו יגיד מתי זה יתקיים. ראיתי בשם אחד הספרים, הוא מעיד עדות אישית, בבית החולים לניאדו, אישה שיש לה 5 בנים,
והיא אמרה שהיא מתה על בת. היא מתה על בת. ככה הוא כותב שהוא מכיר, הוא אומר בלידה השישית, הילדה בת, אבל היא מתה. לא עלינו, קיבלה חיידק בדם. הוא אומר, אני מכיר את הסיפור, עדות אישית. אבל זה מה שהוא כותב, ראיתי, יש לי אוצר החוכמה. אני אספר לכם מה אני מכיר. קרובת משפחה, היא נזכרה במילים שהיא הוציאה אחר כך. שימו לב כמה צריך להיזהר. הילדה שלה הייתה בגיל 12. ילדה מקפצת בבית, קופצת. אתם יודעים, יש כאלה עושים ריבועים והיא קופצת על רגל אחת מריבוע לריבוע. רב שמעון, אתה זוכר את זה? זוכרים, קופצים. היא אמרה לה, די, די שגעת אותי, די, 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 די. אמרה לה, אמא, אני קופצת על רגל אחת. היא אומרת לה, בחתונה שלך תקפצי על רגל אחת, עכשיו תעזבי אותי, תפסיקי לקפוץ. אני הייתי בחתונה, הקלה עם גבס. היא סיפרה לי, היא אומרת לי את זה בגלל שפתחתי את הפה, האמא, הילדה לא זכרה את זה. היא הייתה עם גבס. על רגל אחת, היא רקדה על רגל אחת. לפעמים, אני אומר, למה אנחנו אומרים חז"ל, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך? למה? הוא אדיוט, מה יש לי? לא, ברכת אדיוט זה אפילו אדם פשוט, הוא מוציא מילים, יש כוח למילים. העיד תלמידו של חכם בן ציון, אבא שאול זכר צדיק לברכה, הוא לא היה אומר על עצמו, אני לא מרגיש טוב, או פלוני לא מרגיש טוב. הוא היה אומר, הוא מרגיש שלא בטוב. מה ההבדל? שאתה אומר, אני לא מרגיש, זה נשמע כבר לא טוב. אבל תגיד, אני מרגיש שלא בטוב, אבל אני מרגיש, לא אני כן, אני אחד שלא מרגיש ברמינן זה מת. תגיד, אני מרגיש שלא בטוב. היה אני מאוד נזהר בזה. יש ספר, פחד יצחק של הרב למפרונטי, לפני 300 שנים. הוא מעיד, מעשה, ככה הוא כותב בשנת עין ח', השוחט, פעם השוחט של העיירה היה גם שוחט וגם מועל. לוקח את הילד עם הסכין של המילה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, על השחיטה. במקום לומר על המילה, מל ילד בברית, אמר על השחיטה. מעיד, לא סיפורי סבתא, מעיד בספר פחד יצחק. התינוק נפטר בסעודת הברית. מאז תיקנתי, שוחט לא יהיה מועל. אין, אתה או מועל או שוחט. הוא אומר, הוא הוציא מהפה על השחיטה, על הילד, במקום לומר על המילה, הילד בר מינן מת. מוריי ורבותיי, יש עדות, אני יודע שהפרסים כאלה, כי אני יודע על עצמי, לא אומרים קדיש בחיי ההורים. ההורים חיים, לא אומרים קדיש. יש כאלה אומרים, מבקשים רשות, בסדר גמור. אבל כל עוד שההורים חיים, לא אומרים קדיש. עולה מפתיר, שאני יודע על עצמי, אני עולה מפתיר, יש מישהו שהוא יתום, אבא אביו בכבוד קדיש, קדיש. למה? לא לפתוח פה לשטן. אל תפתח, תעלה משלים, אבל אנשים קנו לך מפתיר. במשלים, במשלים חצי קדיש. לא, מי שיגיד את זה, אדם אחר. למה? לא לפתוח פה לשטן. אחינו האשכנזים, יש להם אזכור. אתם יודעים מה זה אזכור? מזכירים את הנשמות בראש השנה, ביום הכיפורים. כל היתום, כל מי שלא יתום, יוצא החוצה. רק היתומים בבית הכנסת. למה? לא לפתוח פה לשטן. אני לא יתום, ואני בבית הכנסת עם כל היתומים, הם יוצאים החוצה, מי שלא יתום. למה? פוחדים מפתיחת פה לשטן. עד כדי כך. מה? לא יודע. אומרת הגמרא במסכת סוטה, יוכבד, אחותו של משה רבנו, היא עשתה תיבה, כולנו יודעים, עשתה תיבה למשה רבנו, הצילה אותו, אבל מה היא שמה מעל התיבה? ככה אומר המדרש, חופת נעורים. מה זה חופת נעורים? שמה לו איזה בד יפה, כמו חופה. למה? אמרה, שמה לא אזכה בחופתו. מוריי ורבותיי, אומר רבנו הבן איש חי בספרו בן יהוידע, שם על הגמרא סוטה י"ב, הועיל ויוציא את המילים האלו מהפה, שמא לא אזכה בחופתו, היא לא הייתה בחופה של משה.
משה רבנו התחתן עם ציפורה, איפה? במדיין. איפה יוכבד הייתה? במצרים. אז היא לא הייתה בחופה שלו. תבואו ותגידו, אבל היא אמרה, אולי, שמה? כללת, אומרת הגמרא מסכת מכות, כללת תלמיד חכם אפילו על תנאי, הוצאת מהפה, אבל בתנאי, ובסוף קיימת את התנאי, לא משנה. הוצאת מהפה, אפילו על תנאי בא. מרדכי, מרדכי הצדיק, מגילת אסתר, אומר לאסתר, אם לא תיכנסי למלך, את ובית אביך תובדו. היא מסכנה, היא בסוף נכנסה, אבל התקיימה הכללה. ראיתי באחד המפרשים, הוא אומר, אין לה יורשים. פסקה שולשלת של אסתר. אין לה שולשלת יהודית. זה מפחיד. אומרת התורה, אדם שרואה בבית שלו נגעים, מגיע הכהן, מה הוא אומר לכהן? כנגע נראה לי בבית. הוא לא אומר נגע. כן, נגע. למה? אל תוציא מהפה. באים לרופא, נראה לי בזה הכי גרוע. פעם מישהו אמר לי, בכולל, לא יודע, היה לו הרבה זמן כאבי ראש, הוא אומר, נראה לו שבר מינן יש לו סרטן. אמרתי, תגיד לי, איך אתה מוציא את המילים האלה מהפה? בר מינן, אל תוציא, לא להוציא דברים, תגיד רק טוב, יעבור, יהיה בסדר, יהיה טוב. אומר המהרש"א, למה לא לפתוח פה לשטן? דיבורו של אדם שמוציא מפיו מעורר את הדין, גם אם הוא לא התכוון אל דבריו ברצינות. לא התכוונתי, חס ושלום. לא התכוונת, אבל הוצאת מהפה. סיפר לי ידיד, או אמרתי לו שאני רוצה לדבר, אז הוא אומר לי, בוא תשמע סיפור שאני מכיר אותו בבני ברק. שתי שכנות, אחת מבוגרות, אבל אחת אבא שלה נפטר ערב חג הסוכות. ערב חג סוכות. כמה זמן? קברו אותו לא עלינו. כמה זמן היא ישבה שבעה? כמה שעות. כמה שעות היא ישבה שבעה? השכנה ממול באה לנחם אותה. אומרת לה, איזה נורא זה לשבת כמה שעות. את יודעת מה זה לשבת שבעה, להיזכר באמא, להיזכר באבא בכל השנים, לספר עליהם סיפורים, לשמוע מנחמים. אני חושבת, אומרת השכנה, אני חושבת שעדיף לשבת שבועיים מאשר לשבת כמה שעות. אומר לי זאתי, על היום הראשון, יום חג הפסח, בחג עצמו אמא שלה נפטרה, והיה לה שבוע ימים, והתחילה לשבת עוד שבוע אחרי השבוע, ישבה שבועיים. עדיף לשבת שבועיים, תשבי שבועיים. בר מינן, זה גמרא מפורשת, הגמרא מספרת על המוראים שהוא אמר לו, אסור לומר לאבל תשב. זה נשמע תשב באבלות שלו בר מינן. בספר כי אתה עמדי כותב כך, אדם שעובר לו עלינו תקופה קשה, והוא רוצה בעזרת השם לחזור לעצמו, ורוצה שהכל התקופה תעבור, יאמר בפה מלא, עשרות פעמים ביום, תגיד, הכל יסתדר לטובה. הוא אומר, גורם שערי, ברוך הבא כבוד הרב, גורם שערי ישועה לעצמו. ברגע שאתה אומר, אומר בפה, במילים, יהיה טוב, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה טוב. אני מסיים בדברי רבי חיים פלאצ'י, על כן נשמע חכם, אומר הרב בספרו כף החיים, על כן נשמע חכם ויוסף לקח לחוש לאותו שקילל, שימו לב, או פתח פיו לרעה, לבקש, זה אתרת נדרים, זה מה שנוהגים לעשות כל יום שישי המקובלים, אתרת נדרים. מה אמרנו באתרת נדרים, באתרת כללות? או פתחנו פינו לרעה. אם אדם יודע, יעשה אתרת נדרים. כמה זה חשוב, בעזרת השם. אנחנו נפתח פינו רק לטובה, ויהיה לכולנו רק טוב, ונשמע בשורות טובות, אור חמים ושנות חיים, אמן. בכבוד רב.